The Hannibal Directive was a top-secret order of the Israeli Army's General Staff. First devised in 1986 by three senior army commanders, it stipulated measures to be taken when an Israeli soldier was captured during combat. Its purpose was to prevent the enemy from escaping with that soldier, even if it meant endangering the soldier's life and the lives of civilians in the vicinity. The order was last executed amid the 2014 Gaza War, known in Israel as Operation Protective Edge. During that conflict, 72 Israelis and over 2,000 Palestinians were killed. On Friday, the 1st of August 2014, at Rafah in the south of Gaza, the Israeli army invoked the Hannibal Directive to try and stop Hamas fighters fleeing with a captured Israeli soldier. The unprecedented ferocity of the action that followed cost the lives of at least 135 civilians, 75 of them children. Amnesty International and others have described the events of that day, Black Friday, as a war crime. The film that follows was made in 2015 amid mounting controversy about the morality and use of the Hannibal Directive, a doctrine that has since been rescinded. It contains interviews with former Israeli soldiers, reservists, and civilians who were at that time divided over whether this brutal order could ever be justified. Towards the end of July 2014, Yoav Zeitun, an online journalist, was embedded with the Israeli Army's Givati Brigade. The Gaza War was 3 weeks old, and the unit was deployed on the outskirts of Rafah. It was about to become involved in one of the conflict's most notorious incidents. זה קרה ביום רביעי, יומיים לפני יום שישי השחור ברפיח, יומיים לפני התקלות של אותו כוח שצילמתי וראיינתי. The exact timings of what happened on Black Friday are still the subject of some dispute. There are contradictory claims about which side broke an internationally broken ceasefire that day. Hamas say that Golden was captured 30 minutes before the truce was due to begin. Zeitun's own minute-by-minute reconstruction, which follows, is based on leaked recordings of Israeli army radio traffic. הראשון באוגוסט, 8 בבוקר, שעת תחילת הפסקת האש עם חמאס. אחרי לילה של ירי מסיבי למרחב החקלאי שנמצא צפונית לרפיח, כוח מפלוגת הסיור של חטיבת גבעתי מנסה לאתר מנהרי טרור. הכוח העיקרי שמנה שישה לוחמים מתפצל לשתי חוליות. את אחת מהן מוביל מפקד הסיירת, רב סרן בניה שראל, עם קשרו ליאל גדעוני והקצין הצעיר סגן הדר גולדין. בתשע בבוקר בין חממות, חושות ואזור המכונה בעגה הצבאית מלוכלך, הם מבחינים בדמות חשודה מכמה מאות מטרים. הדמות, שאינה חמושה, נעלמת כלא הייתה. בהמשך התברר כי מדובר בתצפיתן של חוליית החטיפה. הכוחות מבקשים אישור לירי פגז למרחב החשוד ומקבלים תשובה שלילית בגלל הפסקת האש. ב9:16 חוליית חמאס מגיחה ממנהרה שהסתיימה בבודקה חקלאי ופותחת באש תופת מטווח קצר לעבר החוליה של מפקד הסיירת. בניה מספיק יחד עם הקשר שלו ליאל לראות במחבלים ולהרוג אחד מהם. Whatever the exact timings, it's clear that two Israeli soldiers were killed in the firefight. Lieutenant Golden was wounded and taken prisoner. The Hamas fighters retreated underground with their captive, and the Hannibal Directive was invoked. Black Friday in Rafah had begun.
בדקות הראשונות אחרי שמוכרז נועל החניבל בקשר, מגיעים המון המון כוחות תגבור, והמטרת על המשימה היא אחת, להגיע לאתר גולדין בכל צורה שהיא. השתלשלות העניינים מרגע שמוכרז חניבל זה הפעלת אש ומודיעין לתא שטח מאוד ברור שיש לו תכלית אחת. למנוע קו נטוי לשבש, קו נטוי לסכל את בריחת האויב מאותו תא שטח כשברשותו שבוי או חטוף. יש תותחים, רקטות, טילים, מסוקים ומטוסים שיודעים כל אחד מה המקום שאליו הוא צריך להגיע ולשים שם את הפצצות שלו, את הפגזים שלו, נסיעה טובה מאותו רגע זה עובד. בשעה הראשונה אחרי תקרית החטיפה, מפקדי גדוד הסיור של גבעתי עושים הכל כדי למצוא קצה חוט שיוביל למיקומו של הקצין החטוף. החשד הראשוני שעולה, מנהרת החטיפה מסתיימת במסגד. מסוקי קרב מפציצים מיעדים חשודיים, סמוך לקצינים שסורקים באש מבנים חשודיים. הקלטות קשר צהליות שמספקות הצצה נדירה לקרב החריג. הלחימה, הכוחות יורים מאות פגזים ופצצות לעבר מטרות חשודות בלב השטח הבנוי. לטענת הפלסטינים, מאות אזרחים בלתי מעורבים נפגעים. גם המגד מזהה זאת וממהר לעצור את כוחותיו. لم تقدر ان تصل نهائيا ضرب عشوائي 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 سياره ماشي يضربوها اسعاف ماشي يضربوه توك توك ماشي يضربوه على المباشر قذائف تغري يضربوا يضربوا كل باب كل عدد دور عشوائي دور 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 يقدروا بال 150 200 شهيد موجودين בשלב זה, סריקות ראשונות שביצע סגן מפקד הסיירת, סגן איתן חושפות, פריטים אישיים של גולדין, נמצאים עמוק במנהרה. ויש סברה בצבא שאומרת שהאש המסיבית שהייתה באירוע הזה, גם מהארטילריה, גם מהאוויר, כלפי אותו אזור שלפי החשד עברה בו המנהרה, גרמה לפגיעה ולהריגה גם של הפעילי חמאס שחטפו אותו, אבל ייתכן מאוד שמהאש הזו נפגע גם הדר גולדין. But the consequences for non-combatants were even more devastating. The intense barrage had caught many civilians in the open as they tried to flee. Hundreds had been killed or wounded. Even back in Israel, this caused disquiet. לכבוד הרמטכ"ל הנדון חניבל. רב אלוף בני גנץ, שלום רב. ברצוני לפנות אליך באופן אישי ופומבי, כדי שתועיל להבהיר את מהותו המדויקת של נועל חניבל. האם במסגרת נועל חניבל לסיכול חטיפת חייל, אמור צהל לפגוע גם בשבוי ולוודא את מותו, כשבמקביל מתבצעת פעולת ענישה ונקמה באוכלוסייה האזרחית שמשטחה בוצעה החטיפה. ערפל קרב מוחלט שורר סביב נועל חניבל. מנסחיו שווים וטוענים שחיי החטוף חשובים מסיכול החטיפה. בצמרת הפיקוד מיישרים קו איתם. אלא שלוחמים ומפקדים בדרגי השטח שנתקלו בנועל חניבל
בשני העשורים האחרונים, מעידים על ההפך הגמור. ברפיח הופעלו מטוסי קרב וטנקים ונורתה אש ארטילרית. למנהרה שאליה גררו החטופים את גולדין הוזרה משן, והחוליה הצהלית שדלקה אחריו ירתה אש חיה. כך לא נוהג צבא שמעוניין להציל חייל שנשבע. כך נוהג צבא שמעוניין לוודא שהשבוי וחוטפיו לא יישארו בחיים. אנא אבהר את התמונה במלואה, רב אלוף גנץ. הגיע הזמן שלוחמים, הורים ואזרחים ידעו את האמת, ואז נוכל להתמודד איתה. אנחנו לא רוצים להימצא במצב שחייל ישראלי ייתפס ויוחזק בשבי על ידי הצד השני, וניכנס לתהליך שאחריתו לא נדע היום, של מסע ומתן מתיש ומייגע לשחרורו. זה הפילוסופיה שעומדת מאחרי נוהל חניבל, זה... אבל את ההחלטה להגיב ולמנוע את החטיפה, אני לא משאיר לבנימין נתניהו ראש הממשלה, אלא ליעקב אזולאי הרבת בשטח. רבת באמת יכול לקרוא להפעלת נוהל חניבל? מה קרה ברפיח עם גולדין? זה לא היה רבת, זה היה סגל. הוא יודע שיש נוהל חניבל, הוא יודע שחטפו עכשיו את גולדין, תפקידו להרוס את כל רפיח. ככה הוא הבין. הפרסום הרשמי שצה"ל על כמות האש שהשתמשו בה ברפיח, זה בין 800 ל-1,000 פגזים בשלוש שעות. די ברור שמה שקרה ברפיח זה לא החניבל הקלאסי. החניבל הקלאסי הוא נועד לנסות ולהכיל את החטיפה. ומה שקרה ברפיח זה חניבל פלוס, אם לא חניבל פלוס פלוס. כן, זאת אומרת, בחניבל יש מטרות שהן הגיוניות. צמתים משמעותיות, קשרים, אזורים, אתה יודע. המטרה של הפעלת האש הסיוע בחניבל, כן, היא להכיל את החטיפה. שוב, מהדעות של פלסטינים, מהשיחות, ברור ששם קרה קצת יותר. השאלה האמיתית באירוע הזה, האם נוהל חניבל, אותה תוכנית מגירה מבצעית, הוכנה מראש? האם מישהו, כשכוח גבעתי נעצר באותו לילה במבואות רפיח, קבע לעצמו מטרות ידועות מראש למקרה של חטיפה? אם התשובה היא לא, זה לא נועל חניבל. אני שאלתי, ואני שואל עד היום, האם מראש הוכנה האופציה לזה שיהיה חטוף? אם היא הוכנה, אני חושב שלפחות ברמה הערכית שלנו, יש הצדקה להפעלת האש. אם היא לא הופעלה, או אם היא לא הוכנה מראש, אלא הופעלה באותו רגע ומישהו קבע מטרות עכשיו, אני חושב שזה מעשה לא נכון. מבצעי. For others, such as author and activist Ilana Hammerman, the events in Rafah were just another savagery among many. בעיניי, כל המלחמה האחרונה בעזה הייתה נועל חניבל אחד גדול. העובדה שנהרגו 2,200 איש ונהרסו קרוב ל-20,000 בתים ושכונות שלמות בבתי מגורים והופצצו מתקני חשמל ומים, והחיילים גם את זה מתארים בצורה לא רגילה, את המים הזורמים, את האזורים שהוחשכו לחלוטין. אם ממדים כאלו של הרס והרג נעשו בתקופה כזו קצרה, אי אפשר לקרוא לזה אלא פשע. כיוון שזה נעשה בתוך כדי מלחמה, זה פשע מלחמה. The use of the Hannibal directive at Rafah came as no surprise to many former Israeli soldiers and reservists today in civilian life. It had been an article of Israeli military doctrine for many years, even if it hadn't always been popular. Successive generations of combat troops have either accepted it without question or wrestled with their consciences over its possible consequences. But it led to considerable disagreement about how exactly it should be interpreted and applied, at least as far as Israel's own soldiers are concerned. אני חושב שזה מוטמע איפשהו, השינה של נועל חניבל מוטמע בהתחלה דווקא, שהמוח של החייל הוא עדיין ספוג. זאת אומרת, אני שמעתי את זה לראשונה, לצורך העניין, נגיד, ממפקד הכיתה שלי. אנחנו חיילים, התפקיד שלנו הוא להגן ולמות, או למות, כן?
אנחנו הקו הראשון כדי להגן על אזרחי מדינת ישראל, ומעסקאות חילופי שבויים בעבר. ברור, הנזק, כן? וכשאתה לבוש מדהים, מגויס, בשיא המוטיבציה, זה איש התרגשות, אתה עם קו סגול, אתה בלבנון, אתה רק תקפיצו אותי שנראה בגזים, שנציל את החברים שלנו שם. אתה לא באמת חושב. אתה ברור לך איפה אתה נמצא, ברורה לך המטרה שלך, המשימה שלך. וזהו. למה לשאול שאלות? זה כמו סוסים עם אפסרים. לא, קדימה. זה הכיוון היחיד שיש לצעוד בו. השאלה היא רק כמה מהר. הייתי בשירות מילואים ב-93 או 94. הגענו לתעסוקה מבצעית בחרמון, קיבלנו את הפקודות הרלוונטיות למה צריך לעשות בכל מקרה, ואחת מהפקודות שנחשפנו אליהן הייתה פקודה של נוהל של חניבל. שקראנו את הפקודה, מפקדי הגדוד והמפקדים שהם מתחתיי, קפץ לנו לעיניים נועל שהוא צרם לנו את גם את הבטן וגם את המחשבה, כי בסופו של דבר, הנוסח שהיה כתוב שם היה נוסח שמעולם לא נתקלנו בו בפקודות בצבא. פקודה מאוד מאוד בעייתית, שבה אנחנו נדרשים במקרה של חטיפת חייל לעשות הכל על מנת למנוע את החטיפה, גם במחיר פגיעה בחיילנו. זה נכון שבמהלך השנים נוצרה הבנה לא נכונה של נועל חניבל. ובשנות ה-90, באמצע שנות ה-90, אני נתקלתי בפתגם הזה, היום ונורא, שאומר טוב חייל מת מחייל חטוף. היא לא צמחה אצל החיילים הפשוטים. היא באה מאיזשהו מקום יותר גבוה, ממפקדים יותר בכירים. כשאני שמעתי אותה, אני טלפנתי לכמה אנשים, אחד מהם אלוף פיקוד צפון, גבי אשכנזי, שאמר לי שזאת לא כוונת הפקודה, ומי שמשתמש בפתגם הזה טועה, ואפשר לסמוך עליו לא רק מכיוון שהוא אלוף צפון באותו רגע, אלא גם מפני שהוא היה קצין אג"ם פיקוד צפון בשעה שנוסח הנוהל הזה, והוא עמד מאחורי הניסוח המקורי של הנוהל, ומבין טוב מכל אחד אחר את משמעותו. והוא אמר לי שזה, אם יש הבנה כזאת, היא מוטעית והיא שולית. אם אתה רואה מישהו חטוף, אם אתה נמצא במצב של חטיפה, אז אתה צריך לעשות הכל כדי שלא יהיה חטוף. הכל זה כולל הכל, גם לצורך העניין לראות במי שצריך לראות, גם אם אתה יורה בחבר שלך. אמרו לכם את זה במפורש, במילים האלה? המוח מתעתע בי, אני, כן, זאת אומרת, כן. זה, אני לא יודע איך להסביר, זה ברור לגמרי. כן, תהרוג את כאילו, אל תגיע למצב של חטוף. חטוף זה worst case scenario בצבא. אין תרחיש של חטוף. תרחיש של חטוף זה אומר שכולם נכשלו, כולם, מלמעלה עד למטה. זה לא תוכנית כבקשתך, זאת תוכנית מבצעית מאוד מאוד ברורה, שאנחנו המפקדים כנראה לא השכלנו מספיק לחלחל את מה שברור כלפי מטה. חייו של חייל חשובים יותר מכל דבר אחר. אנחנו לא הורגים את החיילים שלנו, אנחנו לא יורים עליהם. הוא אומר שהיה ויש אירוע חטיפה של חייל, המטרה היא לעצור את החוטפים, להרוג אותם. אם לא מצליחים להרוג את החוטפים, יורים גם בחייל החטוף, כדי שלא יהיה קלף מיקוח חי בידי החוטפים. אנחנו, אסור לנו לגרום בוודאות למותו של החייל. אסור לסכן אותו ברמה גבוהה מאוד של סיכון. מה זה לסכן שלומו של חייל? מהי מידת הוודאות שאתה דורש אותה על מנת בעצם להגיע למסקנה שיש כאן סכנה? אז אני בעצם סבור שוב, כאשר מדובר בוודאות קרובה, כלומר שברור לכל חייל שירי מהסוג שהוא מבצע, יש בו כדי באמת להעמיד בסכנת חיים את החבר שלו, אז זה בעצם המקום שבו אסור לבצע את הדברים. ערך חיי החייל עולה על ערך סיכול החטיפה. זה ממש ההפך מטוב חייל מת מחייל חטוף. טוב חייל חטוף מחייל מת. זה מה שהפקודה אומרת, לא במילים האלה, אבל זה התוכן המובהק שלה. מאוד ברור מה זה חניבל. אנחנו מעדיפים חייל מת על פני שבוי או חטוף. אין פה זה. אתה עכשיו בפטרול על הגדר. אתה חוטף ירי מהחיזבאללה, כן?
מגיעים כוח, אחד מהפטרול מכניסים אותו לרכב, נוסעים. יש לך טילה או יש לך טיל RPG, יש לך משהו איתך. אתה יכול לפגוע ברכב למרות שאתה הרוג את החבר שלך, אתה פוגע ברכב למרות שאתה הרוג את החבר שלך. אין פה שאלה בכלל. רגע, רגע, רגע. אלה המילים שבהם זה הועבר לכם? ברור, ברור. זה, שוב, זה המשמעות של חניבל. בסדר? חניבל אומר, כן? אתה, שוב, אתה יכול לעצור חטיפה. גם במחיר פגיעה של החבר שלך, אתה פוגע בחבר שלך, אתה הורג אותו, לא משנה, לא לוקחים צ'אנסים פה. אנחנו מעדיפים חייל מת, מחייל חטוף. אני חוזר ושואל, האם אלו המילים שבהם זה נאמר לכם? תקשיב, אנחנו מדברים על 13 שנים אחורה. האם אני יכול להגיד לך שזה המילה שאמרו לי בתדריך? אני לא יכול להגיד לך. האם אני יכול להגיד לך שזה מה שהבנתי כשאני מפקד על כזה פטרול? התשובה היא ברור שכן. ברור שכן, לא הייתה שאלה אף פעם. אף אחד יום לא עירר על זה. כן, אנחנו כולנו מכירים את הבטן הרכה שיש לחברה הישראלית על חטופים. כן, כולנו יודעים מה המשמעויות. והיה ברור שאתה עוצר חטיפה בכל מחיר, כן? גם במחיר פגיעה בחבר שלך. אין שאלה בכלל על זה. But whatever the debate about how forcefully it should be applied, by 2014, the Hannibal directive had long been established as a default option for the Israeli army in times of crisis. So how did it come to be adopted? Its origins go back to the 1980s, and Israel's entanglements in Lebanon and its enemies' determination to extract humiliating concessions. מדינת ישראל נמצאת ברצועת הביטחון בדרום לבנון, אחרי מלחמת לבנון שעכשיו אנחנו קוראים לה הראשונה, והחיזבאללה מנסה לחטוף חיילים. לכן נוצר נוהל חניבל שאומר לכוחות הצבאיים באזור החטיפה, באזור ניסיון החטיפה, מה הם צריכים לעשות במצב הזה. מה שהכריע לגבי יצירתו של נוהל חניבל זה המחיר ההולך ומאמיר של השבויים מצד אחד, והאינדיקציות המודיעיניות והמבצעיות שחיזבאללה מתכנן חטיפה של חיילים. הרגו במאמר הרב חוליה של כמה חברי חיזבאללה, ומצאו בכלים של אחד מהם שתואר על ידי אלה שמצאו את הגופה כשחום אור ענק, הוא היה איזה 2 מטר, לוחם חיזבאללה, מצאו בכלים שלו, עליו, בקבוק של כלורופורם, אזיקים ופדים של גזה. כשהמסקנה מהדבר הזה הייתה שהחוליה הזאת הייתה אמורה לתפוס שבוי ישראלי, להרדים אותו עם הכלורופורם, לאזוק אותו, ולמה זה אצל האיש הגדול? כי הוא זה שצריך להמיס את השבוי הישראלי ולהתחיל לרוץ איתו. וזה פלוס אינדיקציות מודיעיניות נוספות שחיזבאללה חושב על חטיפה, כי הם מבינים את העניין הזה, היה אז פרשת פינקפל, שייך עוד 2 שבויים ישראלים שנפלו בידיים של חיזבאללה, הביאה למחשבה שצריך לעשות הכל כדי לסכל פעולות כאלה בעתיד. During the 2014 Gaza War, the ferocity of one incident in particular attracted international condemnation. Israel's attack on Rafah on Black Friday, the 1st of August. After one of its soldiers had been taken prisoner, the Israeli army invoked a controversial secret order known as the Hannibal Directive, unleashing an intense air and artillery barrage. Hundreds of civilians were wounded or killed, as was the captured Israeli. The attack provoked an intense debate, even among Israelis, about the genesis, evolution, and morality of a doctrine that was enshrined in that country's military thinking for over 3 decades. Its origins lay in the 1982 Lebanon War, or Operation Peace for Galilee, as the Israelis called it, with little sense of irony. This saw the Israeli army link up with Lebanese Christian militias, which had become alarmed at growing Palestinian and Syrian influence in the country. For their part, the Israelis claimed they wanted to put a stop on Palestinian raids on Israel, originating from Lebanon.
But it soon became clear that the invasion, which reached the capital, Beirut, was intended both to defeat Syrian interests and force the PLO and other smaller Palestinian guerrilla groups, such as Ahmed Jibril's PFLP, General Command, out of Lebanon entirely. זה היה במהלך מלחמת שלום הגליל, שבמסגרתם חיילי נחל שהיו באיזה מוצב, שהיה מונח באיזה מקום, שגם ככה הייתה בעיה איפה המקום היה מונח. הגיעו אליהם מחבלים שצפו עליהם, על ההתנהלות שלהם. מתי הם קמים, איך הם עושים, מה רמת הכוננות שלהם. ואחרי שהבינו שרמת הכוננות שלהם היא בערבון מוגבל, אז באו אליהם בלי שום קרב ובלי שום כלום, ולקחו אותם. לא היה בכלל ירי שם. זה היה ב-82. כן, ודאי. מאז שישראל פלשה ללבנון ב-1982, נפלו כמה חיילים ישראלים בשבי. היו כמה עסקאות שלובנו בעיקר על ידי גורמי הצלב האדום, אבל בסופו של דבר נשארו שלושה חיילים, שלושתם בשבי של ג'יבריל. וג'יבריל, דרך גורמי הצלב האדום, שלח רשימה שהיו בה 1,125 שמות של מחבלים. השב"כ לקח את הרשימה ובדק. כל מי שתובע, לא שידיו בדמם של יהודים, תובע עד האוזניים בדמם של יהודים, היה ברשימה הזו. והמערכת האזרחית וההורים, בצדק, הפעילו לחץ על המערכת הצבאית והמערכת המדינית. אני בכוונה לא אומר פוליטית, היא מדינית. והדבר הזה כמובן צלח, ובמסגרתו הוא היה צריך לשלם מחיר כבד מאוד. הצנזורה הצבאית השאירה את כל המסע ומתן תחת מעטה כבד של איפול, ולא הרשתה לפרסם שום דבר, אלא כשה... מחבלים כבר היו באוטובוסים בדרך לשדה התעופה בן גוריון, ושם מתרחשות התמונות שנחרטו בזיכרון הציבורי של המחבלים עולים על המטוס, מסמנים וי, הנה אלה, המחבלים הנוראים האלה, שיש כאלה שחושבים שבכלל היו צריכים להרוג אותם כשתפסו אותם, או לפחות להוציא אותם להורג אחרי זה, והם עולים על המטוסים בדרך הביתה. אני חושב שעסקת ג'יבריל קצת בדיעבד גויסה להצדיק את ה... את ההחמרה הזאת ואת הנועל שבוי, נועל חטוף, נועל חניבל. ואנחנו, אין לנו זיכרון היסטורי טוב, אז נוטים לשכוח שאחרי ג'יבריל היו עוד עסקאות. עסקאות עם חיזבאללה, שהחזירו בהם מעט חיילים. כל הדברים האלה, אני חושב, יצרו איזשהו מטען, שגם בצבא וגם בממשלה וגם בציבור התקשו להתמודד איתו, וניסו לייצר נועל שימנע. את הצורך או את הנקודות זמן שבהם מגיעים לעסקאות האלה, שהתחילו להתאפס גם כהשפלה, פגיעה בכבוד הלאומי. כשנלחמים בחמאס, אם לוקחים לנו שבוי, אז בעצם מלחמה הופכת ממלחמה שהיא כזאת למלחמה שהיא כזאת. וזה איש צבא שמטרתו היא לנצח במלחמה, גם במלחמה התודעתית. לא רוצה שזה יקרה. הוא לא רוצה שאחרי צוק איתן יגידו, ניצחנו אבל, לא רוצים את האבל. וחטוף בציבור הישראלי זה אבל גדול. זה התפיסה שלי, מהו המנגנון הפוליטי-חברתי שמביא לזה שיושבים אנשי צבא ומנצחים את שאלת השבוי בעצם במנגנון צבאי. פה צריך להזכיר מה שאמרו לי מפקדי חטיבת גבעתי, המפקדים של החמוש, המפקדים הזוטרים, והרעיון שעשיתי איתם חודש וחצי אחרי, והם אמרו לי בפירוש, אנחנו נלחמנו גם באירוע הזה וגם באופן כללי לאורך כל ימי המבצע במטרה שלא יהיה לנו גלעד שליט 2, גם אם זה במחיר של גופה. אם אני צריך לבחור בין גופה של חייל לבין גלעד שליט 2, עם כל המערבולת שזה הכניס את מדינת ישראל, אני מעדיף שיהיה חייל גופה. גלעד שליט, a corporal in the Israeli Armor Corps,
was captured by a Hamas squad on the 25th of June 2006 in a cross-border raid, carried out via underground tunnels near the Israel-Gaza border. He was held captive for over 5 years. After a prolonged national and international campaign for his release, Shalit was freed on the 18th of October 2011 as part of another mass prisoner swap, in which Israel agreed to give 1,027 Palestinian detainees their liberty. It set a record for the highest number of prisoners exchanged by Israel for one of its own soldiers. גלעד שליט היה הרבה מאוד זמן בשבי החמאס. זה נתן זמן לדיון להתפתח על המחיר הנורא שאנחנו משלמים או נצטרך לשלם. זו הייתה מבחינתי פסיכוזה לאומית, גלעד שליט. מהיום שהוא שוחרר, התחיל דיון הרבה יותר ביקורתי מימין, בצד המיליטריסטי והלאומני, איזה נורא זה שהוא שוחרר בתנאים האלה. ואם אני זוכר נכון, שם התחילה בעצם לעלות התובנה שעדיף שלא יהיה גלעד שליט הבא. התפיסה הערכית בתוך הצבא הייתה שחטיפת חייל היא אירוע בעל משמעות אסטרטגית. ראיתי את זה בראיונות, ראיונות אגב, און רקורד של מפקדים זוטרים ודי בכירים בצה"ל, שזו בעצם המסקנה שהצבא הסיק מענייני גלעד שליט. למרות שהוא לא היה אמור להסיק שום מסקנה מדינית, לא אמרו לו להסיק מסקנות, למיטב ידיעתי, ברמה האסטרטגית. אם זה בעל משמעות אסטרטגית, אז מותר לך לעשות הרבה יותר דברים כדי להפריע לזה, מה שאם זה בעל משמעות נקודתית, טקטית. ולכן הם מרשים לעצמם לדבר בכל מיני צורות, ואולי לשכנע את החיילים לפעול בכל מיני צורות. כי זה כבר ברמה האסטרטגית, זה ככה ברמה של טובת המדינה באופן רחב ומקיף וגדול, ולא רק ככה בקטע, בנקודה הקטנה שבה אנחנו נמצאים, ויש לנו משימה מסוימת. וכשעלה נושא רפיח, פתאום הבנתי שהצבא החליט שלא יהיה עוד גלעד שליט, והוא ידאג לזה. הוא לא יציב עוד פעם את הממשלה בפני דילמה נוראה שכזו. אני לא חושב שהצבא צריך היה לרפד או להקל על הדרג המדיני בקבלת החלטות נכונות. זו אחריותו של הדרג המדיני עם חייל חטוף, לדעת לנהל את הדברים בתבונה ובשכל. ואנחנו לא היינו צריכים, כאמור, על ידי נועל שכזה, לעזור לו להימנע מלהיכנס לסיטואציה כזאת. אתה רואה את ההבנה הזאת, שזה משמעות אסטרטגית, בצורת ההפעלה של נועל חניבל בצוק איתן. למה מוצדק לגרום להרג כזה של אזרחים? מפני שזה אירוע אסטרטגי. רעיון המידתיות אומר, בוא נסתכל מה יש לנו שתי כפות המאזניים. כף אחת של המאזניים זה מה היתרון הצבאי, מה הערך, מה החשיבות של הפעולה הצבאית שלי. בכף השנייה זה איזה נזק אגבי אני גורם. זאת אומרת, מה אני עושה לאזרחים? אם זה אירוע אסטרטגי, זה כאילו, יש לזה חשיבות ברמה העליונה, אז ברור שאם אני מרוויח שמנעתי אירוע אסטרטגי, אז המידתיות, שהיא מן הדין הבינלאומי ומן המוסר ומאיפה שאתה רוצה, המידתיות מרשה לי לפגוע ביותר אזרחים. במשפט הבינלאומי יש לו תשובה די ברורה בעניין הזה. אין לסכן שלומם של אזרחים בלתי מעורבים, אבל שוב, אם מדובר בצורך צבאי שלא ניתן להימנע ממנו, אז נכנס הנושא של המידתיות. אני לא בטוח שבאמת כשמדובר בעשרות הרוגים, כדי למנוע נפילתו בשבי של חייל אחד, זה מידתי. במקרה כזה, אם אמרתי מקודם שסיכון החייל עצמו הוא דבר בלתי חוקי בעליל, לדעתי אני ממשיך ואומר שגם סיכונם של אזרחים באופן לא מידתי, על מנת למנוע נפילתו של חייל בשבי, הוא דבר בלתי חוקי בעליל.
חייל שנמצא בידי החמאס הוא חייל שנמצא בידי החמאס. ואנחנו צריכים לנהל את התהליך של החזרת החייל, כמו שמדינה צריכה לנהל את התהליך הזה. אזרח שלה, חייל שלה נמצא בידי אויב, צריך לנהל את התהליך הזה בקור רוח, בצורה שקולה, להביא בחשבון את כל השיקולים. זה לא משהו שצריך לשים אותו ברמה האסטרטגית. ממשלת ישראל, העם בישראל, כנסת ישראל, מחליטה שבשאלות אסטרטגיות של שלום או מלחמה, הסתפקות שאין לה גבול, אתה משאיר את ההחלטה בדרג טקטי מקומי. אמרת לו שאם יש חשש לחטיפה, אז מותר לך לעשות את הכל. או כל המקרים שעסקנו בנושא הזה, אף אחד מהם לא מנע חטיפה. אבל כן סיבך אותך בדברים נוראים. והדוגמה הקיצונית זה מלחמת לבנון השנייה. In the run-up to the 2006 Lebanon War, the Shia armed group Hezbollah had tried several times to capture Israeli soldiers to use as leverage in a future prisoner exchange. They were unsuccessful until the 12th of July 2006, when they ambushed two armored vehicles on the Israeli side of the border, killing three soldiers and capturing two more. A local Israeli commander invoked the Hannibal directive, but five more Israelis were killed in Lebanon during a failed rescue bid. A full-scale Israeli invasion followed soon after. מלחמת לבנון השנייה התחילה ביוזמה של חיזבאללה לתקוף סיור ישראלי, לתפוס אחד, שניים, שלושה בני ערובה, ולנהל עליהם מסע ומתן על שחרור כמה מנובלים שלהם שהיו אצלנו. התגובה של נועל חניבל במקרה הזה נחליטה שאנחנו נכנסים עם כוח לתוך לבנון עם טנקים בניסיון למנוע, לירט את אקט הנסיגה של הפוגעים והחוטפים. טנק ישראלי נתקע בשטח, ואז הלך כיסא, הלך שולחן, הלך שולחן, הלך פסנתר, הלכה מלחמה. אמנם ממשלת ישראל אחרי זה קיבלה החלטות, אבל היא כבר עמדה בעובדה של אותו ערב שהיא נמצאת במלחמה. רק מפני שבדרג מקומי הוא קיבל פקודה למנוע בכל מחיר את החטיפה הזו. וזה לא ייתכן שממשלה משאירה החלטה לדרג של ממקף, ממפה או אפילו מפקד חטיבה. שאלתי פעם בהתרסה, שאלתי עד איפה זה יגיע. האם בשביל למנוע חטוף אפשר להטיל פצצת אטום על עזה? ברור שלא. אז איפה עובר הגבול? הדיונים האלה צריכים להתקיים. אני בתמימותי חשבתי שהם יתקיימו אחרי המקרה הזה. כי זה חשבתי שזה טרנינג פוינט, שזה קו פרשת מים. בינתיים זה לא קרה. זה לא נוח כנראה. מבצע גשמי קיץ, מיד אחרי החטיבה של גלעד שליט. 4 חודשים, 5 חודשים של מבצע, פנימה, החוצה, כוחות, ענקיים. 400 ומשהו פלסטינים נהרגים, 416, 420 ומשהו. חצי מהם אזרחים. חורף חם, מרץ 2008. מה? 100 ומשהו פלסטינים נהרגים. עופרת יצוקה 1400 כמעט. צוק איתן 2200, מה קורה? מה משתנה? מה שמשתנה זה שצהל משנה את הדיסק. אפס סיכון לכוחותינו בכל מחיר.
עכשיו תראה, כשחייל, כחייל נשלח לקרב, אני כמובן אשמח שהצבא שלי והמדינה שלי יעשו כל מה שהם יכולים כדי לצמצם את הסיכון אליי, ואם אפשר להוריד אותו לאפס, הכי טוב. הבעיה היא זה בחצי השני של המשפט. כן, בכל מחיר. גם במחיר פגיעה ודאית באזרחים פלסטינים. والله ما شفناهم بس والله العظيم ما شفناهم والله يا ربي ما شفناه ولا عيالنا والله ما شفناهم ولا شفناهم يا شوف العرب ورعب العرب يا الله حبيبيني يا عمتي حبيبيني يا عمتي يا الله حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله אם מישהו מפעיל את האש שאו לא הייתה מתוכננת מלכתחילה או לא רלוונטית לאותו אירוע, למה אתה מפעיל את האש? למה? שלא תבין לא נכון, אני לא מהמתייפיפים שמחפש כל הזמן מי הבלתי מעורבים בצד השני. ממש לא. ואני חושב שבמחיר של להגן על חיילינו מותר לעשות הרבה דברים אחרים. אם זה אמא ישראלית אחת בוכה או אלף אמהות פלסטיניות, אז אלף אמהות פלסטיניות. שלא אצטייר כמצטדק, אבל לא הפעלת אש בלתי אחראית. זה בשום פנים ואופן. אבל אלף אמהות פלסטיניות בוכות, זה לא הפעלת אש בלתי מידתית? אם אני צריך לחלץ את כוחותיי, לא. אולי הדוגמה הכי טובה להסביר את זה, זה לקחת משפט של ארבע מילים שכל לוחם בצהל גדל עליו. יש ספק? אין ספק. עכשיו, הדרך שאני גדלתי על המשפט הזה, הדרך שאני חינכתי את החיילים שלי, מאוד פשוט. יש ספק, קרי, אתה במצב שבו לא ברור לך מה הוראות פתיחה באש, האם מותר לך לראות או לא. אתה לא רואה במדויק את המטרה. אתה מפחד, ההוראות זה לראות בברכיים ומטה ברגליים, ואתה מפחד לפגוע בבטן. אין ספק, אתה לא לוחץ על ההדק. בעזה, אותו משפט משמש בדיוק ההפך. יש ספק? תראה. אנחנו מעדיפים שהטעויות יהיו הצד שני שישלם את המחיר. עכשיו, אני לא מאלה שחושבים שחיילי צהל צריכים להתאבד כדי להגן על אזרחים פלסטינים. ממש לא. אני פשוט מאלה שחושבים שבין שתי עמדות הקיצון הזה, האלה, יש המון המון טווח. ושם צהל צריך להיות. ושם צהל לא נמצא. כן? באופן מודע אנחנו בוחרים אפס סיכום לכוחותינו בכל מחיר. נוהל חניבל בעצם בא לסגור את הפלומבה על האפשרות שהאויב במלחמה הלא סימטרית הזאת יוכל לעשות לנו משהו שנצטרך להתמודד איתו באמצעים שהם לא צבאיים. בעצם האופן היחיד כמעט שהישות שהיא לא מדינה, אם זה אש"ף, חמאס, פתח, נניח 10 שנים אחורה, יכול להשיג איזשהו יתרון בתוך המלחמה הכל כך לא סימטרית, הוא יכול להשפיע בעצם על ידי לקיחת חייל, שבתוך כל המלחמה הזאת היא הופכת להיות בעצם הכלי היחיד שבו הוא יכול להשפיע באופן אסטרטגי, so called, על מדינת ישראל. ואני חושב שאת האריה הישראלי, שאני גם שייך אליו, זה משגע. איזה מין מדינת ישראל אתה היית רוצה לראות? היה לי חבר, זל. בני פלד, מפקד חיל אוויר לשעבר, שהוא כל הזמן היה טוען שמדינת ישראל עוד לא קמה. זה עדיין ועד קהילה. כך אנחנו מתנהלים. ועם הרבה הרבה אמת בעניין הזה. משהו בחברה הישראלית, לדעתי, הוא הולך ונרכב, כמו ריקבון. אנחנו... המפלס החרדה רק עולה, למרות שמהרבה בחינות אין צורך בו.
אין אף מלחמה ב-20 שנה האחרונות שהיא מלחמת קיום מ-73. אין. ועדיין מפלס החרדה רק הולך ועולה. זה דבר מטורף. החברה הישראלית יש לה מאוד קושי מאוד גדול ואמיתי להתמודד עם מה שקורה סביבה. זאת חברה שחיה מתוך תחושה גדולה מאוד של רדיפה, של פחד. הפחדים שגם שימשו בהחלט קרקע מזינה לשטיפת מוח חד משמעית. השימוש בשואה, השימוש ברדיפת היהודים בכל הזמנים. על רקע כל הדברים האלו, יש כאן חברה שקל מאוד להוליך אותה בדרך שמוליכים אותה כל השנים. שאלת הזהות היא, האם אנחנו אתונה או ספרטה? מה אנחנו רוצים להיות? דמוקרטיה ליברלית שבוחנת את עצמה ומנסה לחיות בשלום ובקדמה? או מין בסיס צבאי, מדינה שהיא בעצם משרתת צבאיות אינסופית, וזה ספרטה. צוק איתן זה ספרטה. נועל חניבל זה ספרטה. זאת השאלה, אתונה או ספרטה? In June 2016, in response to the mounting controversy surrounding the Hannibal directive, and well after the interviews for this program were conducted, the Israeli military quietly let it be known that it was rescinding the once secret doctrine. Officials said a replacement policy, as yet unspecified, was being formulated. However, no one in the Israeli army has ever been disciplined for causing so many civilian deaths at Rafah on the 1st of August 2014, the last time the order was invoked. With its links to the tragedy of Black Friday now so well established, it can only be hoped that whatever follows the Hannibal Directive will make the use of unrestricted force a little more difficult the next time an Israeli soldier goes missing.